זה לא תמיד נעים להיות שוכר דירה בתל אביב או בגוש דן בכלל. המחירים עולים בהתמדה, בעל הבית הוא לא תמיד האיש הכי נחמד בסביבה. עכשיו קם אתר שמנסה לתקן משהו בתחום הזה. נדב בנדק ממקימי האתר, שלום. שלום, שלום. אז איך נולד האתר? לפני שנה וחצי שותף שלי ואני בעצם חווינו כמה חוויות לא נעימות במגורים בתל אביב. זה התבטא הן ברמת הדירה, שהיו כמה בעיות בדירות שגרנו בהן, וגם יחס מצד המזכיר, שהיה קצת מזלזל. באותה תקופה, נושא השיחה בתל אביב בבתי קפה בין החברים שלנו, היה בעצם נושא הסחירות. שהסחירות, דמי הסחירות כל הזמן עולים, ושהיחס לא טוב, ושבעצם אנחנו משלמים הרבה מאוד כסף ולא מקבלים את השירות שהיינו מצפים לקבל בתור צרכנים. אז איך בפרקטיקה זה עובד? פשוט מאוד, יש אתר שבנינו שנקרא CTIP.co.il, שאנשים בצורה חופשית ובצורה חינמית יכולים להכניס התרשמויות על דירות שהם גרו בהן. ההתרשמות בעצם כוללת את הדעה שלהם הן על הדירה, על בעל הבית, על הבניין ועל הסביבה, ובאמצעות כך סוחרים אחרים, סוחרים פוטנציאליים לאותם דירות, יכולים להיכנס ולקרוא את ההתרשמויות האלה, וכך בעצם אנחנו מונעים שסוחרים יחוו את אותם בעיות או טעות שנעשתה פעם אחת שלא תחזור עבור סוחרים אחרים. ואז אם אני מקיש כתובת, נניח שאני רוצה לשכור בית ויש לי מזל, אני מוצא חוות דעת מפורטת על אותו בית? נכון מאוד, האתר הוא בעצם מבוסס כמו מנוע חיפוש. אתה מתעניין בדירה מסוימת ברחוב מסוים, אתה פשוט מקיש את הכתובת ואתה רואה את הדירות שהוכנסו או על הדירה הספציפית או על הבניין. כי בעלי הדירות בעצם יבינו שיש סוג מסוים של ביקורת על השירות שהם נותנים, והם לא יכולים לעשות כל העולה על דעתם מבלי לתת על כך את הדין. כי מה? כי התחושה היא שהיום הם יכולים לעשות כל מה שהם רוצים. נכון, יש מצוקה של דיור בתל אביב, מחירי השכירויות גבוהים מאוד לטעמנו, והם מרגישים שהכוח אצלם, ונוהגים שלעיתים בניגוד לחוק המפורש. אוקיי, צטט לי ביקורת אחת מתוך האתר. למשל, יש ביקורת ברחוב צפת שמדבר על בעל הבית, שלא מתייחס כל כך לדיירים שלו בצורה נאותה. הדירה נוזלת, למרות שהבטיחו לסוחר שנכנס לשם שהצנרת תקינה ושבדיוק עברה שיפוץ. למשל, דירה אחרת בבבלי, אנשים הגיעו ונכנסו לדירה שהובטח להם תנאים מסוימים מבחינת השיפוץ של הדירה לפני כן שלא קוימו בפועל. אוקיי, שיהיה בהצלחה, תודה. תודה רבה, וערב טוב.